אני חושבת שזה קצת מביך הדבר הזה כאן. יש כאן כאילו מין עדנית כזו, אבל מה? במקום עצים או שיחים או פרחים או משהו, יש כאן מנהול של מבטון, להערכתי זה ביוב, כי אם זה היה משהו אחר, תאורה או מים או משהו כזה, זה היה מנהול בצורה אחרת, עם כיתובים יפים לפחות, וכאן כאילו עדנית, מוזנח, מלוכלך. עיריית באר שבע, לטיפולכם, בין היתר, האגף לשיפור פני העיר, יש לכם המון עבודה. מזל, מה יש לך להגיד על הפח הזה, קודם לדוגמה? כל, הוא מתונף כמו כל הפחים פה. בסביבה מלוכלכת. בסביבה מלוכלכת, האמת. האמת שאני מדי פעם מוציאה קריאות ל-106 בפחים, לפחות באזור המגורים שלי, לנקות אותם גם חיצונית, והם טוענים שהם עושים את זה, אבל אנחנו יכולים לראות שלא. צריך, הפח חייב להיות גם באיזושהי צורה שהיא אסתטית, הכל בלוי. העיר העתיקה באר שבע ששמו אותה במוקד, התיירות, הבאר שבעי, שאמורים להגיע לכאן, אנשים מבחוץ וליהנות מהרחובות, ללכת ברגל, לא מכבד, לא מכבד לא את התושבים ולא את האורחים שהגיעו לכאן.